דבר, זה נקרא שאני מבין שזה אני. מי שלא יודע שום דבר, הוא הופך להיות זה. עכשיו, מי שזוכר שהוא קודם לא הבין שום דבר, הוא בעצם בחוויה שהוא לא מבין שזה הוא, אולי זה אני, לא יודע כלום. אין הבדל בין זה לזה, אז אין שאלה. אז יש בעיה, אז אחד. עכשיו, זאת אומרת שכשאני אומר מבין שזה הוא, הכוונה היא שהוא זוכר שהוא לא מבין מי הוא. כי אם אתה אומר, יש הרבה אנשים שאומרים, אני לא מבין מי אני. אבל הוא עדיין יודע שזה הוא וזה לא הוא. אני לא מבין מי אני, אבל תראה, זה לא אני. אבל אם אתה באמת לא מבין מי אתה, אז אתה הכל. כי אתה לא מבין שזה אתה וזה לא אתה. מה הבנתי? שאחרי שנגיד מישהו מאמין, זה לא עובד לו. אז הוא חוקר עד הסוף. אז מגיע כאילו למצב שהוא לא יודע מי הוא. אבל בכלל לא יודע שום, אבל לא יודע האם הוא, אבל לא יודע שום או שום נושא. אבל אמרת שאם אני לא אני, אז אני הכל. אם את לא יודעת מי את, אם את לא יודעת מי את, אז את הכל מעצמו. תקשיבי, שקפי, אם את לא יודעת שום דבר, אז אין שום שאלה. נכון? אנחנו מסכימים? אם את לא יודעת שום דבר, יש מלא בעיות, זה מציק לך? לא, אני לא יודעת עליהם. נכון? זהו. מה שאתה לא יודע, לא מציק. יכול לפגוע בך בגלל שאתה יודע משהו אחר. סתם. מה שאתה לא יודע, לא יכול לפגוע בך. אבל אם יש משהו שאתה כן יודע, אז מה שאתה לא יודע, יכול לגרום לכך שאתה תיפגע בדברים שאתה יודע. נגיד, אתה יודע שאתה רוצה להיות בריא, אתה לא יודע שזה יכול לקלקל לך את הבריאות, אז זה שאתה לא יודע שזה יכול לקלקל לך את הבריאות, זה יכול לפגוע בך בזה שאתה יודע שאתה רוצה להיות בריא. אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אין לך שום דעה משל עצמך, מה אתה יודע? שום דבר. בטוח? חלק, חלק, לא חלק, יודע. חלק. אם אתה, לדוגמה, לא יודע שמשהו מסרטן. אוקיי. לא יודע. אתה מפחד מזה? לא, כי אני לא יודע. אבל אתה יודע שאתה רוצה להיות בריא. אז זה שאתה לא יודע שזה לא בריא, זה לא מלחיץ אותך באופן ישיר, אבל זה מלחיץ אותך באופן עקיף. אולי אני לא יודע שם משהו שיגרום לי נזק לזה שאני יודע שאני רוצה להיות בריא. אני יודע שאני רוצה להיות בריא, אז אולי אני לא יודע פה משהו שמשפיע על מה שאני יודע שאני רוצה להיות בריא. אז אם אתה לא יודע... רגע, ואם אתה יודע הכל, ואם אתה יודע הכל, מה? מה שאתה לא יודע מה אחרי זה. לא יודע מה אחרי זה. אני גם לא יודע מה עכשיו, אתה יודע מה אחרי זה. ההוא לא יודע כלום, לא יודעי. לא יודע מה אתה, תראה. אתה בחור חכם, אתה יודע שאתה חי, אתה מפחד למות. אני אפילו שאני חי, אני לא יודע. לא יודע שום דבר. וגם אם אני אגיד לך שאני יודע, גם את זה אני לא יודע. עכשיו, אבל יש מה שאתה... אתה לא יודע מי אתה, אתה יודע שאתה הכל? לא. אם את זה לא עושה... לא, אני לא אמרתי שאתה יודע שאתה הכל. אמרתי ממילא אתה הכל. בחוויה. אבל אין לזה כבר שום משמעות עבורך, אפילו בחוויה אתה כבר לא חופש שום. אם את לא יודעת שום דבר, בשום נושא את לא יודעת שום דבר. כשאת הולכת ברחוב, מה שגורם לך לזוז מפה לשם זה מה שאת יודעת. אני יודעת ששם אני גרה, אני יודעת שכדי להגיע לשם צריך לזוז מפה, אני יודעת שצריך להיזהר מזה, אני יודעת שאני רוצה את זה, אני יודעת, מלא דברים את יודעת. אבל אם את לוקחת את כל מה שאת יודעת, אומרת לגע, מה אני יודעת? אולי זה לא נכון. על הכל, את המכה אחת, וואלה, לא יודעת שום דבר. זהו, נגמר השאלה. כאילו נעלה, נעלה. השאלה עצמה מכשילה, זה לא שם שגר. והיא מכשילה, נכון. לא, השאלה עצמה היא בתוך ידיעה. נכון. כל שאלה. כל שאלה. כל שאלה מתחילה בלדעת משהו, נכון. לשאול מה אני יודעת, נכון. הנה, והוא אפילו משתגע מזה, נכון, נכון. חיים קשים. אני מסביר עוד פעם, הבנת את התובנה? הבנת את התובנה? בסדר, הוא כבר מכיר את זה. כן, אבל קשה לי... אם את יושבת עם עצמך, תקשיבי. קשה לי ללכת עם זה עד הסוף, כי אני אומרת, מה השם ממני? כאילו, אז אם אני לא אהיה לי אידיוט ואני לא אלך מפה הביתה, אז אני אלך, אז אני פשוט נשאר פה ככה. איך אני אתנהל? איך אני, כאילו, מה אני עושה? תקשיבי. מה יהיה? אני אסביר לך. כל זמן. כל זמן. תקשיבי. תקשיבי. כל זמן תאמין לי, לא צודק, לא צודק.
מקסימום תמותי קודם. תקשיב למשהו פשוט. אם את יודעת שאת רוצה להיות בריאה, ויודעת שאת לא רוצה שיקרה לך דבר רע, ויודעת עוד מלא דברים, אז את אומרת, אם אני לא יודע שום דבר, אולי יקרה לי דברים רעים, ואני יודעת שאני לא רוצה שיקרה לי דברים רעים. אבל אם את יושבת עם עצמך, מה אני יודעת? מה אני יודעת? עכשיו, היה אחד חכם, אמר, אני חושב בשמה אני קיים. זה אני יודע שאני קיים. את זה שאני קיים, אל תיקח לי. עד כאן. אבל היה אחד עוד יותר חכם, שאמר, וואלה, גם את זה אני לא יודע. מבינה? לא יודע שום דבר. אמרו לו, אמר, היה אחד יותר חכם, שאמרתי, אני לא יודע אם אני קיים, אבל אני יודע שמשהו קיים. והיה אחד עוד יותר חכם, שאמר, גם את זה אני לא יודע. אמרו לו, מה אתה יודע? מה? לא יודע. עכשיו, אז הוא לא יודע שום דבר. אז לא היה לו שאלה איך אני אחזור הביתה. לא יודע. זה טוב? לא יודע. זה מה? לא יודע. מה את חושבת? לא יודע. בעד? לא יודע. מה את רוצה? לא יודע. מה שאתה לא יודע? שהעץ לא יודע לאן לגדול, אבל זה למעלה. אין לי מושג. אמרנו לא יודע, זה לא יודע. סגור. לא מכיל כמו ש... לא, אני חושב שאני אגיד לי שתשאל אמא שאני לא יודע כלום, מה אני לא יודע. אתה לא יודע, הוא הכי לא יודע, והוא יודע שזה כולם. לא, אני לא מבין. לא, היא צודקת. אני הבנתי, אולי אתה לא הבנת אותה. מה אמרת? אתם לא הבנתם אותי, נכון? אולי אתה לא הבנת אותה. נכון. יפה, בוא נסביר. הנושא פשוט. אני שואל אותך, איפה אתה גר? פה. אתה יודע את זה? כן. מי אתה? יודע. הכל יודע. מה אתה רוצה? אוכל? יודע, יודע. אבל בתוכך... כמו שדיברנו קודם, אתה יכול לסבול, אבל בתוכך אתה רוצה את זה, כאילו יש לך את ההיפוך, נכון? אתה סובל מזה שאתה לא רוצה, אבל אתה רוצה את זה שאתה סובל, נכון? עכשיו, אותו דבר. אני יודע שזה שולחן, אני יודע שזה כיסא, אני יודע שזה אני, יודע מלא דברים, אבל אני לא באמת יודע שום דבר. כאילו, יש בתוכך מקום, שאתה לא יודע שום דבר. זהו, זה מי אתה מזדה? כאילו, הראש יודע, כשהוא יודע... השכל, לא? אבל מי אתה? אתה הראש? כשאתה לא יודע, כשאתה לא יודע, לא אכפת לך גם זה. מי מזדה? את מזדה? לא יודע. לא יודע שום דבר בשום נושא. הכי פשוט. וכשהוא אומר, נראה לי כך, כשאתה אומר לא יודע, מקום שלא יודע, זה לא שהוא אומר, אני לא יודע, לא שהוא לא יודע. אומר לך את האמת, לא יודע. מה לא יודע, אתה אוהב את השתכח? אני מסביר לך עוד פעם. יש, אני מסביר לך. אני יודע שזה אני וזה אתה. אני יודע שאני רוצה לראות אותך רק עוד 5 דקות. סתם, אני יודע. אבל בתוך תוכי אני לא באמת יודע, כולנו צריך לראות אותך עוד 10 שעות. כולנו לא צריך לראות גם דיין דוד, יש שתי פרספקטיבות, אני יודע שזה מה שאני רוצה, אבל לא באמת יודע אם זה טוב או לא טוב. אני יודע שזה טוב עבורי כי אני רוצה את זה, אבל לא באמת יודע אם מה שאני רוצה אם זה טוב או לא טוב. יש עוד 2 היפוכים. אני גם יודע שאני רוצה לחיות הרבה שנים, ואני גם יודע שיכול להיות שאני צריך לקפוץ מהגן ליום. אני לא באמת יודע אם מה שאני יודע. בדיוק, אני גם אומרת, אני אומר את האמת, האמת היא שאני כרגע רוצה את זה. אבל האמת היא שאין לי מושג אם אני רוצה את זה. שניהם נכונים. תבין, יש את 2 פרספקטיבות. ומה הכי אמיתי? הכי אמיתי זה שאתה לא יודע. עכשיו, יש כאלה שיודעים, יש כאלה שיודעים שהם לא יודעים, ויש כאלה שלא יודעים. יש כאלה שיודעים מלא דברים. יש כאלה שהם כל כך חכמים שהם יודעים שהם לא יודעים. יש כאלה שהם לא יודעים. זהו, לא יודעים. הבנת? עכשיו, זה הקטע של להיות אמיתי. להיות אמיתי פירושו להגיד את האמת. האמת היא שאני לא רוצה את זה. אבל האמת האמיתית, שאין לי מושג בכלל מה אני רוצה, לא יודע אפילו אם אני רוצה, לא יודע אפילו אם אני קיים, לא יודע שום דבר. איך אתה מגיע לזה שאני לא יודע אם אני רוצה או לא? אם אני רוצה את הדבר הזה, עכשיו איך אני מגיע לזה? קודם כל נתחיל מזה, שתגידי את מה שאת יודעת. את יודעת שאת רוצה את זה? תגידי ש... שנייה. תגידי, אל תגידי, אני לא רוצה כי אין לך פתרון, לדוגמה. אל תגידי, לא, אין לי פתרון, להגיד שאני רוצה. התחלת לשקר, אוי ואבוי. את רוצה, תגידי רוצה. לא רוצה, תגידי לא רוצה. מה אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה, אני אומרת רוצה. לא רוצה, אומרת לא רוצה. לא אכפת לי אם יש פתרון, אין פתרון.